שלג של משי. כתבה ריקי זקן. למשי יש כלב חמוד וקטן. למשי יש כלב בצבע לבן. היא קוראת לו שלג בו, והם יוצאים לטיול בגן. שלג מקשקש בזנב כל הזמן, ומשי יודעת שהוא שמח. ניגש קרוב לכל אורח ומרחרח. שלג של משי הוא כלב חבר, כשנופלת לדמעה שלג בשקט יושב על ידה. מניח ראשו הקטן הלבן, ומשי חושבת מה היה אומר לו יכל. ומשי אומרת, בוא שלג שלי לבן, בוא שלג שלי קטן, בוא נתחבק ונשן, גם מחר נלך לטיול בגן.